Shalom, bienvenidos a todo el mundo. Como podéis ver, hoy contamos con una persona muy especial, con Dan Goldberg. Él es amigo mío y como podéis ver está vestido de soldado porque él ahora mismo está luchando en una batalla, en la guerra de Israel contra Hamas en Gaza y le han dado un permiso muy exclusivo para que pueda venir a ver a su casa y mañana volver. Mejor Mahata José de Gaza. Mañana justo vuelve a Gaza, entonces en este corto periodo de tiempo le pido por favor, Dan, ven aquí al canal de Tikkun Olam, hablar con nosotros, con la comunidad, para tratar todo tipo de preguntas importantes que la gente puede llegar a tener y al final quedaos porque Dan tiene un mensaje muy importante para vosotros. Vamos a hacer ahora en hebreo y a ver subtítulos para la conversación. איך זה קודם כל להיות פה, אני מניח שזה קצת שינוי מלהיות שם בחזית בעזה ופתאום אתה בירושלים, משפחה, איך זה קודם? זה קצת מוזר. מצד אחד שאתה בצבא, אתה כל הראש, כל הזמן בצבא, מבצעיות, הגנה על החיילים, איך לעשות את המשימה נכון, איך לעשות את זה טוב. פתאום אתה בא לבית, אז אתה צריך להיות עם הילדים, עם האישה, לסדר, לנקות. אתה רואה אנשים ברחוב נוסעים לעבודה, עושים קניות, הולכים בפארק. פתאום זה נראה לך שאתה בעולם אחר, אבל אני כבר, גם כשהייתי חייל, צעיר, הרגשתי מוזר, אבל עכשיו בתור בעל משפחה אתה מבין שככה זה החיים. האזרחים צריכים לחיות את החיים הרגילים שלהם, והצבא צריך להגן עליהם. צריך לשמור עליהם. זה מה שאנחנו עושים עכשיו, בגדול. Wow. זה מאוד חשוב, אולי נגיד את זה בספרדית, tienes que saber algo muy importante. Ahora veis a Dan como soldado y puedes pensar, Dan es soldado, pero no, אני מסביר להם העבודה שלך זה לא להיות חייל, העבודה שלך יש לך עסק, כן. עסק של יודאיקה. נכון. Dan tiene un negocio en el cual se dedica pues a imprimir todo tipo de libros de judaísmo, de Torah, Sidurim. Y por cuanto que ahora hay guerra, él está en la reserva y entonces le han llamado a filas. Entonces por eso habla de este cambio de sensación. אז זה גם כאילו, זו לא המלחמה הראשונה שלך? לא, שהייתי עוד בסדיר או במילואים, שהייתי צעיר יותר, הייתי במלחמה שנקראת צוק איתן, שזה גם היה בעזה. שירתתי גם בזמן שהיה מלחמה בלבנון. אני לא נלחמתי בלבנון כי הייתי מדריך, הייתי בהדרכה של קצינים, בבית ספר לקצינים, אז אותנו השאירו להדרכה, להכשיר את הקצינים הבאים, אבל במלחמת צוק איתן שהייתה בעזה אני נלחמתי, וגם עכשיו. אז בעצם אתה חוזר עכשיו לעזה. נכון, נכון. רציתי לשאול אותך גם, כי כל זה מתחיל מה-7 באוקטובר, נכון? מהטבח הנורא הזה. נכון. בשבילך, אז היינו בשמחת תורה כולם, אתה היית כאילו בתוך, שמת לב מה שקרה? כי אמרו לך, או שהיית בתוך החג ורק למחרת הבנת מה שקרה? וגם מה שמעניין אותנו זה רגשית, איך אתה כאילו הגבת לזה? אני ב8 בבוקר הלכתי עם הבן שלי לבית כנסת, ואז ב8:10 היה אזעקות בירושלים. ממש בדרך לבית כנסת, בהתחלה לא הבנתי מה זה האזעקות האלה, מה הקשר, בכלל לא הבנתי, לקח לי שנייה, להבין שזה אזעקות, כנראה יש טילים. אז הבן שלי תסתכל עליי, היו גם עוד כמה ילדים בסביבה, אמרתי להם, בואו, רוצו אחריי למקלט. היה שם מקלט לא רחוק בבית ספר, שפתחו. ואז רצנו למקלט, אז אחרי זה אמרתי לעצמי, רגע, אם יש אזעקות בירושלים, כנראה יש מצב לא טוב, כי אף פעם אין אזעקות בירושלים, אלא אם כן יש ממש מתקפה מדרום. אז רצתי בחזרה הביתה עם הבן שלי, ופתחתי את הטלפון, כי אני קצין, אז אני יודע שיש לי תפקיד. אז אני שולח הודעה למפקד שלי, למג"ד, הוא אומר לי, יש אירוע ממש לא טוב בדרום, תהיה מוכן, צריך להתכונן. אמרתי, אם צריך להתכונן ויש ירי על ירושלים, אז אני גם פה פעיל במרחב הקהילתי, במינהל הקהילתי, התחלתי לרוץ לבתי כנסת ולמקלטים שיפתחו אותם. וכל הזמן אני בטלפון עם המפקד שלי לראות מה קורה. אחרי שעברתי בהרבה מאוד מקלטים והרבה בתי כנסת ואמרתי לאנשים להיות עם נשקים, להיות עם פלאפונים, לפתוח מקלטים, חזרתי ככה ב12 אחרי סיבוב פה בכל השכונה, לא התפללתי בכלל, לצערי. הייתי אפילו אמור להיות חתן כל הנערים, ולא פספסתי לצערי. ואז הוא אמר לי, תקשיב, יש אירוע מלחמה בדרום,
ככה מלחמה, זה לא מבצע. כלומר, הוא הבין, אני ישר הבנתי שזה לא רגיל, זה לא מבצע וזה לא ירי של החמאס, זה משהו לא רגיל, יש מלחמה בדרום, תארוז את התיק שלך ונוסעים צפונה. באותו יום? באותו יום. ארזתי את התיק, הילדים ככה, פתחתי את המקלט של הבית, הילדים בכו ונלחצו, אמרתי להם, אל תדאגו, אנחנו נצליח, אנחנו ננצח. ארזתי את התיק, עליתי על מדים, פרסמתי בוואטסאפ בכלל בשבת, אבל הבנתי שזה זמן חירום, שצריך להיות לכל השכונה, שצריך להיות מוכנים, וכתבתי, אני נוסע לצפון, אם יש חיילים שצריכים לנסוע לצפון, יכולים לבוא איתי. לקחתי איתי 3 חיילים, אספתי אותם פה, אחד מהשכונה ועוד 2 מירושלים, והגעתי כבר, הורדתי אותם בבסיסים שלהם, הגעתי לבסיס שלי ב3, תוך כדי טלפונים ווואטסאפים, והבנו שיש מלחמה מאוד קשה בדרום, והתפקיד שלנו, כל מפקד יודע, כל יחידה יודעת מה התפקיד שלה במלחמה. זה נקרא בצבא אופרטיבי. מה המשימה האופרטיבית שלך? אז אנחנו ידענו שהמשימה שלנו זה להגן על הצפון. ואמרנו, אם מתחילה לחימה בדרום, יכול להיות שגם חיזבאללה בצפון יתחיל. אז הכנו מהר את כל הציוד והקפצנו את כל החיילים, בתוך יומיים היינו כבר עם הטנקים, עם החיילים בצפון, מוכנים על הגבול. כן, זה משהו שאנשים צריכים להבין, זה לא רק החמאס. עכשיו, זה נראה כאילו זה כחמאס, כן. יש לנו גם... זה גם חיזבאללה, כל הזמן יש מלחמה עם חיזבאללה. מה שעכשיו כל יום יש כל יום יש פיצוצים, והם צבא יותר חזק מחמאס, החיזבאללה. הם ארגון טרור הרבה יותר חזק, אבל הצבא שלנו מהר מאוד, שנסעתי בכביש 6 צפונה, ראיתי המון רכבים של מילואימניקים שנוסעים צפונה, הולכים לבסיסים שלהם, היה פקקי תנועה ענקיים ליד בסיסים, כולם רצו לבסיס שלהם, לקחת את הציוד ולרוץ מהר למשימה שלהם. וזה מה שהציל את תושבי הצפון, שהמון מילואימניקים על ההתחלה התייצבו על הגדר עם היחידות שלהם, כדי לא לתת לחיזבאללה גם לפלוש. כי עכשיו אנחנו גם ראו את זה אחרי זה במסמכים של הצבא של חיזבאללה ובמסמכים של איראן, שהם רצו גם להתקיף ביחד. אבל חמאס לא הודיע להם שהוא מתקיף, אז הם התקיפו איתו הם לא התכוננו מספיק, והם לא התקיפו איתו, כי הם ראו שישראל עומדת חזק, הצבא הישראלי עומד חזק על הגבול, והם לא יכולים עכשיו להפתיע. ואותו רגע שהזכרת שאתה אורז את הדברים שלך, באותו יום מלחמה, אתה נוסע, והילדים נלחצים, כאילו, איך זה כאילו מרגיש שאתה הולך למלחמה, אתה לא יודע מה יקרה, אתה הולך לצפון עם חיזבאללה, הילדים כאילו בוכים בבית, כאילו, איזה רגשות יש לך באותו רגע? אולי יש לך גם קצת, אולי פחד, לא יודע, דאגה, איך אתה מרגיע את הילדים? יש קצת פחד, אבל היה לי תחושה מאוד שזה חובה, שזה מה שנעשה, וזה חייבים להגן על העם שלנו, כי אם לא נגן, אף אחד לא יגן עלינו. וגם באנו מתוך התפילות של כל החגים, של ראש השנה ויום כיפור וסוכות, והרגשתי אחרי תקופה של תפילות, ושאתה מתמלא ברוחניות, אז אתה מרגיש גבורה כזאת. בדיוק יצאנו מהסוכה ורקדנו עם הספר תורה, וזה היה מדהים לראות את כל עם ישראל מתגייס בבת אחת. אם במדינות אחרות בעולם שקוראים להם למילואים, אז כולם בורחים מהמדינה. כן, כולם מגיעים מבחוץ. כולם באו מבחוץ, ראיתי חיילים שבאו מטיסות, כן. ומכל העולם רק כדי לבוא ולהיות חלק. והרגשתי הרבה גאווה והרבה עוצמה כזאת. וגם היה פחד, ברור שיש פחד. הבנו שאנחנו מתמודדים עם אירוע מאוד קשה, לאט לאט הבנו מה קרה בדרום, בהתחלה לא ידענו, אבל לאט לאט הבנו שזה היה אירוע מאוד נוראי, בגלל שהמשימה שלנו היה צפון, אז לא נתנו לעצמנו להיות עצובים ולראות כל הזמן חדשות, אלא רק לעבוד, להכין את הכלים, לעלות על הטנקים, להכין אותם, להכין את החיילים, להתאמן מהר כדי להיות מוכנים. יפה. ועכשיו, אם הבנתי נכון, אתה כבר לא נמצא בצפון אחרי כמה שבועות, אלא הקפיצו אתכם לדרום, לעזה בעצם. נכון. אחרי חודש היינו בצפון, המפקד של החטיבה אמר לצבא, למפקדים שלו, תקשיבו, אני גדוד שריון, חטיבת שריון חזקה, צריך שריון בדרום, תיקחו אותנו דרומה.
לקח זמן והחליטו, אוקיי, ניקח את כל החטיבה, אנחנו נקראים חטיבה 4, דרומה. ונתנו לנו משימות בדרום, והתכוננו הרבה ללמוד את המשימה, ולפני, בגדול שבועיים, נכנסנו לעזה עם כל החטיבה. מה אתה, כאילו, עד כמה שאתה יכול כאילו לשתף לקהילה, לצופים, שלא להיפגע במידה של ביטחון, אבל מה אתם עושים שם ספציפית? מה התפקיד שלכם? תפקיד ביום-יום, איך זה נראה? תפקיד של כל יחידה יש לה תפקיד שמגדירים לה משימה. זה חלק מאוגדה, שזה מסגרת יותר גדולה ויש בה חטיבות. התפקיד שלנו זה לכבוש שטח מסוים, לנקות אותו מאיומים. יש בעזה הרבה מאוד איומים. הם בנו את כל הרצועה כבסיס גדול מאוד של טרור, עם המון פצצות בכל מקום, מנהרות, תופת, עם הרבה מחבלים מתחת לאדמה, שזה מאוד קשה למצוא, וגם הבניינים, עם הרבה פצצות וצלפים ואיומים. אתה לא נלחם רק עם מישהו שמולך, אתה נלחם גם מישהו מעליך וגם עם מישהו מתחתיך. כמו שכתוב במסילת ישרים, שהמלחמה פנים ואחורה, כמו עם היצר הרע. מכל מקום. כשאני הייתי חייל, לימדו אותי להילחם רק עם מי שמעולי. אבל עכשיו אומרים לך, לא, זה לא רק מי שמולך, זה גם מי שבבניין למעלה וגם מי שבתוך הקרקע. גם בתוך בתים. בתוך בתים, כן. של אזרחים, בתי ספר, בתי חולים. בדיוק. נהרגו לנו השבוע 5 חברים בתוך בית ספר. בית ספר שאמור ללמד לימודים, הם שמו שם פצצות ומחבלים. ופגשתי חיילים שם בפנים, והם סיפרו לי שהם היו במקום של הצופים, של תנועת נוער. בתוך מקום של תנועת נוער, שלהם יש פצצות. במקום שיהיה להם, לא יודע מה, פעילויות לתנועת נוער, יש פצצות ויש טילים. וזה מה שהם מצאו, והם באו לבית, ובצעצועים של הילדים הם ראו שם פצצות. בתוך הבתים הדוב או משהו כזה. כן, כן. והמשימה שלנו זה לכבוש שטח ולחפש חטופים. לפי המידע יש חטופים באזור שלנו, ואנחנו צריכים להגן על השטח, ויחידות שלנו ועוד יחידות מיוחדות של הצבא מחפשות שם חטופים. אתה יכול להגיד אולי לא אם אתה בצפון או בדרום כרגע? אנחנו במרכז הרצועה. רצועת עזה היא ארוכה, אנחנו באמצע. שבעצם עכשיו זה, כאילו, מה האזור הכי כאילו מסוכן מבחינת החיילים שהם עכשיו בשטח? כל אזור מסוכן. אתה לא יודע באמת אם אזור שכבשת אותו הוא באמת כבוש, כי יכול להיות שמלמטה יש עוד מחבלים. וואו. זה מאוד מסוכן, ואנחנו כל הזמן אומרים לחיילים, גם אם אנחנו פה וגם אם אנחנו פה בשטח מחזיקים, זה לא בטוח שזה 100% שלנו. יכול להיות עוד כמה זמן שיבוא מישהו מלמטה ויכניס פצצה. נכון. או יבוא איזה רחפן, יש להם רחפנים עם פצצות שהם זורקים פצצות מרחפנים. יש להם טילים שהם יורים מרחוק, יש להם צלפים עם רובים שיורים מרחוק על חיילים. כל הזמן אתה נמצא במתח מבצעי. ואתה כאילו, זה היה, אני מבין, זה היום-יום שלך? היום-יום שלי, התפקיד שלי ביחידה שלי זה לתת כל הזמן לכוחות שבפנים את ההספקה, שזה אוכל, מים, דלק, ציוד לחימה. אז אנחנו עושים מבצעים מיוחדים של הכנסת הספקה לכוחות. Esfaradit, esto es un punto muy importante. Las personas piensan que el ejército es únicamente quien está literalmente en el momento disparando y no entendemos que sin un montón de soldados de atrás, los soldados que están disparando no tienen lo que disparar, para empezar. אז אני מבין שזה גם קירות תחמושת, זה גם אוכל, זה כל מה שהם צריכים אותו רגע. כל מה שצריכים, כן. גם תחת אש אתם מגיעים? אנחנו מאוד בודקים לפני כל מבצע, איפה האיומים, איפה הדברים. יש לנו הבטחה, יש לנו נשקים, יש לנו טנקים שלנו שמלווים אותנו. אנחנו עושים את כל הבדיקות כדי שלא נצטרך לעשות את זה תחת אש. אבל היו שיירות שהיו תחת אש, לא אצלי בחטיבה, בחטיבות אחרות, שיירות שנעו תחת אש. היה רגע שאתה הרגשת כאילו איום על החיים שלך, שהיית שם? היו כמה רגעים, היה את הקטע שנהרגו 5 חברים שלנו בחטיבה, שזה היה לא רחוק ממני.
היה מקומות שיורים עלינו פצצות, פצמרים, ואז צריך להתחבא תחת מחסה. אי אפשר לספר, אבל אתה נמצא במקומות מסוכנים, ואתה יודע שיכול להיות שיש עכשיו מישהו שמתכנן איך להרוג אותך, ואתה צריך לעשות את זה מהר וטוב כדי לא להיפגע. אוקיי. טוב, אתה לא יכול לספר, אז אני לא אשאל אותך, אבל זה עניין אותי. ומה כאילו הרגע הכי, בוא נגיד ככה, הרגע הכי קשה שעליך עד עכשיו במלחמה הזאת, ומידה וזה היה גם רגע מעורר השראה, רגע טוב, שלא יודע, נותן לך אמונה על מה שקורה. נתחיל ברגע טוב שהיה לי בתחילת המלחמה, וגם עכשיו, אנחנו כבר 65 יום במלחמה, משהו כזה. אנשים עזבו את הכל, את העסקים שלהם, את הבית שלהם, את הילדים, את האישה, את המשפחה. מדי פעם, הנה עכשיו אני בחופשה קצת בבית, אבל מדי פעם יוצאים לחופשה של יום-יומיים. ואנשים באו מכל הארץ, וגם באו מכל העולם. ומאוד מיוחד לראות שזה אנשים שונים, לא כולם צד אחד כזה או מישהו כזה, זה כל המדינה באה, ובאמת אצלנו ביחידה יש אנשים מכל הארץ, וגם מהשקפות פוליטיות שונות, אבל כולם מבינים שצריך עכשיו להגן על עם ישראל וננצח את חמאס, כי מה שהוא עשה זה משהו שלא יסלח, ומשהו שאסור שבני אדם יעשו בכלל, ולהגן על העם שלנו. ויום שישי אחד ישבנו לסעודת שבת ושרנו שירים ודיברנו ביחד, ואתה אומר, לפני חודש אנשים התווכחו ברחוב ורבו וזה, ועכשיו הנה פתאום אנחנו ביחד, זה מדהים, זה כמו חזרה בתשובה של עם שלם. בפרשת שבוע אנחנו רואים איך האחים של יוסף חוזרים בתשובה, או איך יהודה בפרשה הקודמת חזר בתשובה. אז הנה שוב עם ישראל חוזר בתשובה ומבין שמה חשוב באמת בחיים, האחווה, שמירת המצוות, האהבה הדדית, הקשר לקדוש ברוך הוא. אתה רואה גם הרבה חיילים שמתפללים ולובשים ציציות וזה... כאלה שקודם לא עשו את זה. שלא עשו את זה, כן. שמבינים שיש פה עם עם רוח מיוחדת. שלא סתם אנחנו פה בארץ. כן, בדיוק, לא סתם. ורגע קשה היה לי... היו כמה רגעים קשים, אבל אני מאוד זוכר את הרגע שנהרגו 5 חיילים והיה צריך לפנות אותם, וזה אנשים מבוגרים עם משפחות וזה... אתם ספציפית הייתם צריכים... בסוף לא אנחנו פינינו, הביאו כוח מיוחד שיפנה אותם ממסוק, כי חשבו שאפשר אולי להציל, אבל אי אפשר היה להציל, וזה היה ממש לידינו, זה היה קשה. אמרת שזה, שוב, ספרדית, de nuevo, los soldados aquí son el pueblo, son personas que hasta hace poco están pues eso, con sus familias, trabajando, oficinistas, médicos, entonces האנשים האלה, אתה אומר, הם כאילו אנשים, עסקים שלהם, המשפחות שלהם, הילדים, אמרת שהם מבוגרים? כן, יש מישהו אחד שנהרג בן 40, הילד שלו עכשיו מתגייס לצבא. וואו. כן. 35, יש הרבה בעלי משפחות שנהרגו לצערנו במלחמה הזאת. כן. ומה שנותן אבל את ההשראה זה שיש את האחדות הזאת, זה מה שפחות נותן לנו את ה... נכון. טוב. כן, ושעם ישראל הבין מה המשמעות שלו במדינה הזאת, מה המשמעות שלו בעולם. עכשיו רציתי גם לשאול אותך, אני בהתחלה כאילו שאלתי אותך, איך אני יכול לעזור לכם? ואז אתה הזכרת לי שנכון שצה"ל נותן את הדברים, אז שאתם צריכים, אבל בגלל שיש כל כך הרבה חיילים שחוזרים מחוץ לארץ, וגם הבנתי שאנשים שבעיקרון הם פטורים, אבל הם מתגייסים מתנדבים, נכון. חיילים כי רוצים להגן על המדינה, על הבית, אז לפעמים יש קצת כאילו בעיות של חסר אספקה, ציוד. מה אתה יכול כאילו להגיד לנו על מה שחסר לכם, ואיך אפשר לעזור לכם? כל הדברים הבסיסיים יש אותם, יש מים, יש אוכל, יש מדים, יש איזה, אבל הדברים שהם אקסטרה, שהם מעבר, נגיד עכשיו חורף וצריך אוהלים טובים, יש לצבא אוהלים, אבל לפעמים נוזל מים או אין לו חימום, קר בחורף. יש גם מצד שני גם חיילים שעזבו את העסק, והעסק שלהם עכשיו קורס, ואין מי שיפעיל להם את העסק. יש לי חייל שיש לו עסק של מנופים,
והוא אמר, העסק שלי לא עובד, אנשים מתקשרים אליי, צריכים מנוף, אני אומר להם, לכו למתחרים, שהם לא במילואים. אני יודע שאני מפספס את הלקוחות שלי, אבל זה, ויש אנשים הפרנסה שלו. בדיוק, הפרנסה שלו, ואנשים כאלה צריך לעזור להם גם למשפחה שלהם יומיומית, וזה נכון שהצבא נותן כסף לכל מי שבמילואים, שזה מדהים, שכל מי שבמילואים מקבל כסף, אבל מה עם העתיד שלו? זו שאלה. מה עם החייל הזה שאין לו ציוד לחורף וקר לו ודברים כאלה? זה האקסטרה הזה. מה? עד כדי כך זה מגיע שיכול להיות שהחייל קר לו עכשיו? יכול להיות, כן. קורה מקרים. הצבא... לא כזה אקסטרה. כן. הצבא הוא, אני אגיד לך, הצבא בדרך כלל הוא גודל מסוים. עכשיו במלחמה הוא גדל ככה. אז אין לו בשביל כולם את כל הציוד הטוב והחימום והדברים האלה. הרבה אנשים טובים עוזרים מכל הארץ ומכל העולם, אבל כל הזמן צריך את הצרכים האלה. אז אני מבין שיש כאילו ציוד יותר ישן, בוא נגיד ככה, שהוא עובד אבל ישן, יש הציוד הכי טוב, הכי מעודכן, וזה, מהציוד הכי טוב אין לכולם, יש רק מיעוט. בדיוק. ברוב זה כזה... נכון. ככה הצבא חשב, כאילו, הוא לא התכנן לכזו מלחמה גדולה, גם הוא גייס המון מילואים, אז אין לכולם ציוד, אין לכולם חימום, אין לכולם... וגם אני אומר, העניינים האלה של הבית, של אנשים שהצטרכו את העזרה הזאת גם עכשיו וגם אחרי, אנחנו מתחילים לחשוב על זה, איך אנחנו עוזרים לאנשים האלה לקום על הרגליים ולהמשיך הלאה. זה נקודה חשובה. בשביל מי שצופה בנו עכשיו, כן? אמרת, טוב, הוא יכול לחשוב, הצבא נותן כסף לבן אדם הזה, אז בעצם מה הבעיה? נכון, אבל יש את העתיד. זה נכון, זה לא הצבא נותן, זה ביטוח לאומי קוראים לזה, זה כאילו, אם מי שעבד ויש לו תלוש, אז זה ביטוח לאומי, הם מחלקים לו לפי התלוש שהיה לו, דברים כאלה. בירוקרטיה קצת, אבל ככה זה עובד וזה בסדר. אבל זה לכאן ועכשיו, מי שעזב עסק, גם לי יש עסק, והעסק ירד. אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא, העסק עובד בסדר, ואני לא דואג שאני אומר, אם אני כל כולי במלחמה, הקדוש ברוך הוא יעזור כשנחזור ויהיה בסדר. ואני חושב על חיילים שלי שעזבו דברים, ועכשיו כבר קשה להם, זה כבר חודשיים, מעל חודשיים שכבר לעזוב עסק, ולא שהם עזבו והם יכולים תוך כדי בטלפון או במחשב בעבודה לעשות. אין מחשבים, אין טלפונים, אין כלום. כי צריך להיות בלחימה. מנותקים. כן, מנותקים. ובעזה אין טלפונים, אסור לחיילים להכניס טלפונים, כי זה חושף גם את הכוח. לחמאס יש יכולות לחשוף כוחות איפה יש להם טלפונים. אז לכן זה צורך שצריך. וגם הציוד, דיברתי עם חייל אחר שאומר לי, תשמע, לדוגמה, קסדה אומרים? קסדה יש לנו, אבל יש כאילו, אני לא מבין בזה, כאילו לא זכיתי להיות בצה"ל, אבל יש קסדה טקטיק, וקסדה משנות ה-80 שלא הכי טובה, גם לא הכי בטוחה. איך זה עובד? עם קסדה זה באמת נושא שרוב הצבא יש אותה קסדה רגילה, אבל עכשיו ליחידות הסדירות, מה שנקרא, שהחיילים עכשיו, שהם לא מילואים, אז הם קיבלו קסדות יותר טובות, נקרא קסדה טקטית, כמו שאמרת. וזה קסדות יקרות, ויש אותם רק לחיילים הסדירים, למילואים אין. אז כל הדברים האלה, או משקפיים מיוחדות, או כפפות מיוחדות, או ברכיות, או מדים מיוחדים, כל זה יש למי שבסדיר, בחייל הרגיל. חייל מילואים, אין לו את זה. כי הצבא אומר, אין לי מספיק, מה אני אעשה? וכל הדברים האלה מצילים חיים, אפשר להגיד, זה עוזר לכם לנצח את המלחמה, זה תורם, זה לא סתם כאילו משהו... כן, בהחלט, זה דברים שמצילים, זה דברים חשובים, זה דברים גם שברגע שיש לחייל את זה, הוא הרבה יותר בטוח, כי יש לו ציוד טוב. הוא יודע שהוא נכנס לעזה, למלחמה, עם ציוד יותר טוב. זה נותן לו גם ביטחון, וזה חשוב. גם זה שיש תורמים מכל העולם ומכל הארץ, זה נותן גם גאווה. שיש לי גב, דוחפים אותי מאחורה. יש לי גב, העם שלי דוחף אותי. ועם האמונה הזאת, והאמונה בקדוש ברוך הוא, שמגן עלינו וציוד טוב, אז אפשר באמת לנצח את הרשעים האלה, כי
באמת מה שהם עשו לנו זה, אנשים מחזיקים כל כך הרבה זמן, כי הם יודעים שעם הרשעים האלה, זה חייבים לנצח אותם. Entonces, como habéis podido escuchar, todo este equipo que ellos necesitan realmente salva vidas, realmente les ayuda a ganar esta guerra y es algo que necesitan. Entonces nos hemos organizado, hemos creado una página de PayPal exclusiva únicamente para este objetivo, para poder donarles lo que ellos necesitan para poder ganar esta guerra, para poder defendernos a mi esposa, a mi hijo, a mí. Entonces, por favor, lo que podáis dar, está bien lo que podáis dar. En la descripción de este vídeo, abajo en el enlace, en la descripción vais a poder ver un enlace para poder dar vuestro donativo. Es algo que realmente necesitan. Y antes de acabar, אז שאלה אחרונה, כל מי שרואה אותנו, כן? יהודים, לא יהודים, רובם מחוץ לארץ. מה אתה רוצה להגיד להם? מה המסר שאתה רוצה כאילו, כן, להגיד להם? וואו. דבר ראשון, אנחנו רואים בעם ישראל ובצבא את המלחמה שלנו, מלחמה ברוע, לא רק בארץ, רוע עולמי. רוע שרוצה להרוס את כל הסדר הטוב שיש בעולם. יש הרבה סדרים טובים בעולם, אם זה משפחה, אם זה עם ישראל שרוצה להיטיב לעולם. ויש רוע שרוצה להרוג משפחות, להרוג נשים, להרוג ילדים, לשרוף בתים. זה רוע שהוא טהור, והוא לא רק רוע שיש אותו בארץ, יש אותו בכל העולם. מבחינתנו זה כמו עמלק, עם שבא רק להרוס, ורק להרוג, ורק לרצוח ולשדוד. הם גם גנבו כסף, הם גם עשו מעשים נוראים ואיומים, ואני ראיתי חלק מהדברים בעיניים שלי, זה נורא ואיום. ועם ישראל שהוא נלחם ברוע, הוא נלחם ברוע הכי חזק. אם לפני 80 שנה סבא שלי ברח מהנאצים, אז הנה יש לנו עכשיו עוד הזדמנות עכשיו בחיים שלנו, לנכדים של סבא שלי ובנינים שלו, להילחם באנשים שכמו מתנהגים כמו נאצים, עם הרצון להרוס הכל. ועם ישראל יודע שהוא חזק, ושהוא יכול לנצח למרות שהוא קטן מאוד, אבל אם הוא עושה תשובה, וחוזר לעצמו ובוטח בקדוש ברוך הוא, וגם יש אחדות בתוך עם ישראל, וכולם מבינים את המשימה שלהם, שזה לנצח את הרוע הזה, ולהכריע אותו עד הסוף, ולא לוותר. אני הבנתי שעם ישראל עד עכשיו ויתר כל הזמן, בגלל שאנחנו טובים, אז אמרנו, טוב, בסדר, תיקחו כסף, לא נפציץ אתכם, רק תהיו בשקט. בזמן הזה הם חפרו מנהרות והביאו פצצות ותכננו את המתקפות שלהם. אז אנחנו הבנו שאסור לנו לוותר, הבנו שהתפקיד שלנו עכשיו זה להכות בהם חזק ולהסביר להם שעם הטוב של עם ישראל והטוב של העולם כולו אסור להתעסק. והטוב בסוף, למרות שהוא לפעמים נחמד ולפעמים הוא אפילו יותר חלש, הוא באמת הכי חזק, כי יש לו את אלוהים איתו, ויש לו את המוסר איתו. וראיתי הרבה איזה קדושה יש במחנה של עם ישראל, ואיזה טומאה יש אצלם בבתים, גם לעצמם הם מאוד אכזריים. הם הורגים אחד את השני, ואונסים נשים, ועושים דברים נוראיים. הם עושים את זה לעצמם, ולנו הם עשו גם את זה. אז אני אומר שלא לפחד, אם בן אדם הוא טוב, ואם מדינה היא טובה, אז הקדוש ברוך הוא ישמור עליה והיא תנצח, והנה אנחנו רואים את זה גם עכשיו, במלחמה הזאת שהיא מאוד קשה, וחיילים נהרגים, וזה קשה, אבל אנחנו רואים איך עם ישראל מנצח אותם, איך הוא מצליח ביחד עם חיל אוויר, ושריון, וחיל רגלים, ותותחנים, ויחידות מיוחדות, וזה לנצח את העיר הזאת של הטרור, וזה משהו שהאמריקאים בקושי הצליחו לעשות את זה בעיראק, והרבה צבאות בקושי הצליחו לעשות את זה, והנה עם ישראל מצליח. למה? כי הוא הטוב ואלוהים איתו. אמן, מאוד טובה. לא יודע מה להגיד לך, אני ממש מתגאה בך, אני מאוד מודה לך על כל מה שאתה עושה, אני ממש מרגיש שאתה מגן עלינו, על אשתי, על הילד שלי. אנחנו, זאת השם, מה שיכולים לעשות עושים, הנה אנחנו קצת מנסים לעשות גם חשוב מאוד שהתפללו, אנחנו מאוד מרגישים את זה, נכון. גם עם התפילות שלנו, עם הלימוד שלנו. התפילות, בדיוק, התפילות, זה מאוד מורגש. אתה רואה ניסים לפעמים, אתה רואה ניסים בעין,
לדוגמה, סיפרו לי על חייל שאמר, אני אלך לישון ככה, הוא אמר, לא, אני אשן צד שני, נחתה פצצה במקום על הראש שלו, קצת על הרגליים. כן, וזה ניסים יומיומיים, שאתה אומר, איך זה הגיע? או חייל אחד שבטעות ירה בנשק, בטעות, לא התכוון, אחרי חצי שעה סרקו את האזור, ראו שהוא פגע במחבל שהציץ לו מתוך האדמה. בטעות הוא הרג, כאילו הוא בכלל לא ראה אותו, כי המחבל היה בתוך מנהרה. אז יש המון ניסים, וזה הרבה בזכות תפילות ומעשים טובים של אנשים מכל העולם, אני בטוח, וזה באמת עוזר גם. זה גם עוד מסר, לא להגיד לאנשים כאילו להמשיך עם התפילות שלהם, עם הלימוד תורה שלהם, המצוות שלהם, זה נטו גם, זה חלק מהמלחמה, פיזית ורוחנית. נכון, המלחמה היא גם רוחנית, נכון. טוב, תודה רבה. בבקשה. המון הצלחה, המון ברכה, המון השגחה, בעזרת השם. אמן, אמן. באמת, עד הסוף, לא לוותר, שזה ייגמר בטוב, בניצחון. בעזרת השם. ממש תודה. להתראות, חנוכה שמח. להתראות, חנוכה שמח. Shalom. Este vídeo lo grabamos el día 15 de diciembre de este mes. A día de hoy es 25 de diciembre. Y ha salido una noticia según la cual algunos de los reservistas, o bastantes de ellos, van a ir eventualmente, no se sabe cuándo precisamente, se dice que van a regresar a sus casas. Cuando vi esta noticia le pregunté, Dan, ¿todavía es necesario las donaciones? Porque si vais a volver a casa a lo mejor no es tan necesario. A lo cual él me respondió que sí, que es importante. Me ha adjuntado un vídeo que os voy a mostrar ahora posteriormente, donde le explica por qué es importante, pero viene a decir eso, que van a regresar a sus casas, pero también van a regresar después al frente, al cabo de tal vez 1 o 2 meses, van a regresar al frente, tal vez a Gaza a luchar contra Hamas, o, Dios no quiera, pero en el norte a luchar contra Hezbollah, y cuando regresen van a necesitar ese equipo, y de todos modos no todo el mundo regresa, muchos de los soldados, cientos de miles, se quedan todavía en los diferentes frentes, el norte y el sur, y continúan necesitando ese equipo. Por lo tanto, Dan me ha hecho saber que, a pesar de esta noticia, continúa siendo vigente los donativos para adquirir este equipo. Y también quisiera enseñaros imágenes para que podáis entender concretamente a qué se refiere Dan cuando falta equipo térmico de campaña, y tiendas de campaña y todo tipo de equipos. Unas imágenes del campo de batalla del frente en el norte con Hezbollah. Mirad por favor estos soldados y a qué nos referimos cuando hablamos del equipo que necesitan. אבל מהר מאוד אתה שוכח את הטבע ונזכר שאתה בזירת מלחמה. אחרינו שורקים טילים ופצצות, לפעמים שלנו ולעיתים שלהם. זה כל הזמן ככה? שומעים פה כל הזמן פיצוצים וירי? כן, כן, כל יום יש פה הרבה מאוד אירועים. אחרי הליכה ארוכה בסבך נגלה לנו מסתור שבו חיים חיילי המילואים האלה כבר 1.5 חודשים. בנינו את זה לאחר שבועות שאנחנו כאן בשטח, ובאמת על מנת שיהיה לנו חם ונעים פה בעקבות תנאי מזג האוויר, אז באמת משבוע לשבוע רק השתפרנו, ואנחנו בתנאים מבצעיים מנסים לתת לעצמנו כמה שיותר הגנה על מנת לשרוד את התקופה הזאת ולתת פה את ההגנה הכי טובה לעם ישראל. בלב הג'ונגל הם הקימו עמדה קדמית שצופה אל חיזבאללה, מטרים מהגבול, מחופרים היטב, מנסים ליצור לעצמם בית חלופי שיהיה מוגן ממזג האוויר ומעיני האויב. יש פה מיטות ועשינו מין מבנה מעץ, אוקיי? על מנת שהקור לא יחדור אותנו, שהגשם כמה שפחות יטפטף. הכל אלתורים שלכם? הכל אלתורים שלנו, הכל מאמצים שלנו אישיים להביא את הציוד הזה עד לכאן, מתרומות, מכספים אישיים של המשפחות שלנו, מידע מקצועי שלנו הלוחמים בשטח, כי רק אנחנו מגיעים לפה. איך הלילות פה? לילות האחרונים קרים בצורה חריגה, גם ברגעים כאלה בעיקר זוכרים את המשימה ויודעים לעמוד גם למול הדבר הזה. איך זה לעבור פה גשם חורף? לא קל, זה דבר ראשון, אבל שורדים, כולם ביחד, מגיעים לשיחות טובות. באמת, האחדות שלנו גם גורמת לנו באמת לשרוד את זה כמו שצריך, ביחד, אווירה טובה. יש רגעים שאתם מקללים ואומרים לעזאזל הכל למה באתי? יש רגעים כאלה עמוק עמוק בלב, אנחנו לא מציפים אותם, אבל זה טבעי שזה יקרה לנו. אנחנו בסוף בני אדם, ובאמת בקצה אנחנו רוצים באמת שהמדינה תסתכל עלינו בלבן של העיניים, כמו שהיינו פה ונהיה פה עד הסוף,
שידעו לדאוג לנו ולתת לנו מעטפת מתאימה, בין אם זה כלכלית או בין אם זה נפשית גם. אוקיי, אף אחד לא יודע איך נצא מפה. ברכה, שאלו אותי לגבי התרומות, אם אנחנו משתחררים עוד מעט, בשביל מה אנחנו צריכים אותם. אז באמת יש דיבור על זה שאנחנו צריכים להשתחרר בשבועות הקרובים, כל החטיבה, אבל בידוע שאנחנו נחזור. יגידו לנו מתי ולאיזה חזית, אולי פה בדרום, אולי בצפון, ואנחנו נחזור ואנחנו נצטרך ציוד טוב. רק אתמול היה פה גשם וחיילים נרטבו והיה להם גם כאן. אנחנו צריכים את הציוד הזה ואנחנו נשמח מאוד לעזרה שלכם, זה יעזור לנו מאוד במלחמה שלנו פה, להציל פה את הקיבוצים מסביב ואת כל עם ישראל שמאחורינו. אז אנחנו נודה לכם מאוד שתתמכו בנו ועם ישראל חי.